בשביעי לאוקטובר פרצה מלחמה, וכשקראו לי, התייצבתי. נלחמתי וגם נפצעתי עם כל קצוות האוכלוסייה הישראלית. אני חגי, בן 48, סרן במילואים, חוזר עכשיו מחודשיים בעזה. קוראים לסניר, עד לא מזמן רב סרן במילואים. שרתי יותר מ-85 ימים, באוקטובר היינו בקיבוץ בערי, בנובמבר היינו בכיסופים, בדצמבר היינו בקיבוץ נירים ובקירת שמונה. המגזרים שנושאים בנטל הביטחוני הם גם אלה שנושאים בנטל הכלכלי. האקדמיים, העצמאים, השכירים, כל אלו לא יוכלו להחזיק את המתווה החדש. יש חלק מהעם שלנו שהוא לא חלק מהדבר המדהים הזה. שהוא מוכן שאתה תסכן את חייו בשבילו, אבל הוא לא מסכן את חייו בשבילך. כל מקום שהגענו אליו ראינו פוליטיקאים שבאים להצטלם ולספר על כמה שמה שהיה הוא לא שיהיה, ועל זה שאחדות היא צו השעה. ועכשיו מה מתברר? שכשצריך עוד משרתים ועוד לוחמים ועוד כוח צבאי, למילואימניקים דוחים את השחרור, לסדירניקים מאריכים את השירות. שיקראו לי, אני אתייצב. לא משנה מתי, לא משנה באיזה שעה, באיזה יום, לא משנה לאן. אבל אני דורש מכל חלקי החברה הישראלית להתייצב יחד איתי. אנחנו חייבים לדאוג שתהיה חלוקה הוגנת בנטל, על פני כלל המגזרים בחברה הישראלית, וכולם, כולל כולם, צריכים להיכנס מתחת לאלונקה, כל אחד בהתאם ליכולתו. אני קורא לכם, בואו ותתגייסו ותהיו אחים על אמת. דווקא בימים בהם העם בישראל מראה כמה הוא מאוחד, מגיעה ממשלת ישראל בניתוק מוחלט ומציעה חוק גיוס הזוי שמדגיש את הנתק בין הממשלה המטורללת הזאת לבין העם המדהים הזה. ומה שיקרה בטווח הרחוק הוא שהחברה תתפורר, הכלכלה פה תקרוס וביטחון המדינה ייפגע. וכמו שאמר חכמנו גולדקנופ, למי רע פה? באמת למי רע פה? שמילים כמו שכול, צו 8, מילואים, סדיר, פצועים, הרוגים, מלחמה, כל זה נחלתם של ציבורים אחרים. מה שייך המלחמה לממשלה?